האם האחים שנקמו את נקמתה של דינה גם הם לא בסדר בעינייך? כך שאל אותי בשבוע שעבר דני, ושאלו גם חברות נוספות בתגובה לדברי הביקורת שהשמעתי על האלימות של שמעון ולוי בסיפור אונס דינה. תודה ששאלת דני, ואני ממש שמחה לענות. התשובה הקצרה היא לא. נקמה מגונה בעיניי תמיד. אין היגיון ואין הגינות בנקמה, וכל כולה בחירה להמשיך את מעגל העוינות והדם. מי שרוצה להפסיק את האלימות, צריכה לתת דוגמה אישית ולהתחייב לא לפתור בעיות באלימות. הרג של חפים וחפות מפשע, כמו הרג של אנשי שכם, הוא לא מוסרי, ואתה יודע מה, הוא גם לא פותר שום בעיה. אתה יודע, דני, טוב ששאלת את השאלה הזאת דווקא השבוע, כשאנחנו נכנסות לחג החנוכה. בשנים האחרונות חברות פמיניסטיות יקרות החליטו להעלות על נס אגדה ימי ביניימית על בת מתתיהו, גיבורה שעל פי האגדה, שכמובן אגדה שרחוקה מכל ביסוס היסטורי, גזרו היוונים על כך שכל כלה יהודיה תימסר בליל כלולותיה לבעילה של השליט. בערב כלולותיה של בת מתתיהו, בלב המשתה, בלב ההכחשה של האונס שהיא עתידה לעבור בעוד כמה שעות, היא קראה את סמלתה ועמדה עירומה. אחיה המבועלים והנבוכים רצו להרוג אותה. אלא שהזכירה להם שבעוד רגע היא תילקח לבית השליט ותיבעל על ידו, וזו צריכה להיות הבושה האמיתית שלהם. בת מתתיהו הזכירה לאחיה את הסיפור שלנו, את סיפור הנקמה של שמעון ולוי כמובן, והמריצה אותם לעשות כמעשה אחרי דינה. כך, על פי האגדה ימי ביניימית הזאת, פרץ מרד החשמונאים. סיפור תמוע לכל הדעות. בניגוד לחלק מחברותיי הפמיניסטיות, אני לא מתלהבת מהאגדה הזאת ואני לא רוצה להחיות אותה. פתרונות אלימים לא הופכים לטובים בעיניי, רק כיוון שהוא נגוע על ידי נשים. גם מסורות על נשים, כמו אותה בת מתתיהו, ששולחות גברים להרוג ולהרג על מנת לנקום את נקמתן, אינן מסורות חינניות בעיניי. אני רוצה שאנחנו ושהגברים שלנו יחיו בטוב ובשקט, ואני לא רוצה שאף אחת ואף אחד ילכו לצבא ויצטרכו למסור חיים שלהם ושל אחרים. אני מאמינה באיסור הדתי ליטול חיים. אני מאמינה שקדושת החיים עומדת מעל הכל, וכי סכסוכים יש לפתור רק בדרכי שלום. אבל רק. איך ניתן היה לפתור את הסיפור הזה? תראה, קשה להתערב באגדות ולהציע להן סוף אחר, כך גם לסיפור דינה, אבל אנחנו חיות במציאות חיים אלימה לא פחות. ואני שומעת סביבי כל הזמן את הטענה שהם מבינים רק כוח, ושאין מנוס מהכרעה צבאית. ואני רואה את הפירות הבאושים של האמונה הזאת. אני רואה לאן היא דרדרה אותנו, ואני מתה מפחד מהמחשבה לאן היא עוד תדרדר אותנו. ביחס למציאות החיים שלנו, אני יודעת שיש פתרונות לא אלימים, ואני יודעת שהם בהישג יד. אם רק היינו מקדישות חצי מהאנרגיה, חצי מהמשאבים הכספיים והאנושיים שאנחנו מקדישים למלחמה לצורך פתרון של שלום, היינו היום חיות במציאות שונה בתכלית. ואם נחזור לשאלתך, דני, האחים שנקמו את אונס דינה לא עשו זאת למענה. היא לא ביקשה מהם דבר, והם גם לא טרחו לשאול אותה מה היא רוצה. לדבריהם, הנקמה נועדה להשיב להם את כבודם, ולכן הם תמהים גם נוכח פייסנות אביהם, יעקב, ואומרים, החזונה יעשה את אחותינו. זו אחות שלהם, ולכן זה הכבוד שלהם. ואני לא מתלהבת משום אלימות, ובוודאי לא מהאלימות הקנאית של שמעון ולוי. ואתם, ואתן, הנה נהדרת, שאלה נהדרת לחג החנוכה שלנו. האם תצטרפו לחבורה המאדירה את גדולתה של בת חשמונאי, ותוסיפו כך אישה גיבורה לחג? או שמסיבות אלה ואחרות תסתייגו מהסיפור. ושתהיה לכולנו שבת שלום, ושיהיה חג אורים, מהיר ונהדר, ומלא שלום אם אפשר.